חוקר המוזיקה, האינדיאנה ג'ונס של המוזיקה העברית. הוא מכיר כל נגן, כל תו, כל תקליט, כל אלבום, כל סי-די, כל קסטה, כל קלטת, כל די-וי-די. זהו דודי פטימר, פטימר, שהוא מנכ"ל הדודיפדיה. והוא מדבר כאן איתנו בלייב. שלום לך דודי! אהלן קובי, מה שלומך? איזה פתיח, כן, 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 too much מוגזם, אבל אני מודה לך. למה, אפשר לנפח דקה ואחרי זה לחזור למציאות, מה? מה הבאת לנו? אז זהו, אז היום אני הבאתי זמרת בשם שרה בדני, אבל לפני שנגיע אליה ונקשר אליה, אני רוצה לקחת אותך לישראל של שנות ה-50-60, והסרטים ההודים, אתה יודע, שלטו פה בארץ ביד רמה. ברור. היה לנו את רג' כפור, ואת רג'וטה דה ג'פני, השיר הזה, ואיציק דנה, שתכף נשמע אגב, בכלל, סנגם, הקולנוע הישראלי, כאילו, מה זה הקולנוע הישראלי? הקולנוע בארץ התפוצץ בסרטים ההודיים, הטורקיים וכו'. ולכן אני הבאתי את שרה בדני, שהסיפור שלה הוא די מעניין, כיום היא נקראת שרה לוי. היא הייתה, ניסו לעשות ממנה באמצע שנות ה-70, אני לוקח אותך לשנת 75, ניסו לעשות ממנה אהובה עוזרי. עכשיו, איך זה בא לידי ביטוי אהובה עוזרי? היא לא הייתה יוצרת בעצמה, היא הייתה ילדה בת 16-17. אבל על העטיפה של התקליט שלה, אתה רואה בולבול טארנג, שזה היה הכלי היחיד שמזוהה עם אהובה עוזרי. נכון. אין מישהו שמזוהה עם הכלי הזה בארץ חוץ מאהובה עוזרי. לא יודע, יש לי תחושה שהכלי הזה הוא בכלל הוא לא, הוא מומצא. הוא הגיע עם אהובה עוזרי ואיננו נמצא בשום מקום אחר חוץ מאצלה. כן, כן, בדיוק. אז קוראים לתקליט, צלילי הבולבול טארנג מלווים את שרה בדני. תמיד עד כדי כך, ניסו זה. לקחו גם תימניה כמובן, ושרה היה לה קול יפהפה, הייתה בת 16, מי שגילה אותה היה רמי דנוך, מצלילי האוד, שהוא המליץ לחברת, כמובן, קוליפון, אחים אזולאי, להקליט אותה. ולפני זה היא שרה בבית, אבל לא הקליטה, לא היה לה ניסיון. אבל יש לה קול חודר שריון, קול מעולה. קול מעולה, נכון. ועוד קטע לדמיון בינה לבין האהוב הזה, שהיא יוצא גם שיר בשם הסיפור על החייל. זה מזכיר, החייל שלי מן הסתם, פרפרזה כזאת. והיו לה כל מיני שירים מגניבים כאלה, יפה הלילה בשכונת התקווה, הוא הלך בסתיו, הבית הקטן, אלו היו שירים שהתנגנו ברדיו, אפילו אימתו. אימתו בעין בין אהובה לבינה בטלפון פעם, באיזו תוכנית רדיו. וואו, זה היה מיני ירדנה ואופרה כזה. כן, רק ש... ממש מיני, ממש קטן, מיניאטורי מאוד. ממש מיני, כן. כי בדיוק אחרי התקליט הזה שרה פרשה, ההורים שלה לא רצו שהיא תפתח קריירה, הייתה ב-16, תפתח קריירה של זמרת, והיא הופיעה בחיים שלה רק פעם אחת בלבד, על במה בפתח תקווה, ואחרי זה כבר היא פרשה מהעניין הזה של המוזיקה, ונשאר לנו רק התקליט עם זמרת עלומה, לקח לי הרבה זמן עד שהתארתי אותה. טוב, אני חייב, אתה יודע, לקלקל לך קצת ולהגיד לך שאני כבר שידרתי את זה בעבר בתוכנית שלנו. איי, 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 איי. את השיר הזה. אוקיי, את איציק דנה דווקא? את איציק דנה, כן. אבל זה, אני תמיד שמח, ואתה סיפרת לנו את הסיפור שמסביב. ורגע, שנייה. אז גרסה עברית, כן. שנייה, אני רק משמיע לך עכשיו, מתי שמעתי אני בפעם הראשונה את איציק דנה. זה המערישי. זה זאב רווח, כן? כן. הגונב מגנב פטור. נכון. הוא עושה את המערישי. זה כן, זה היה אחד הסרטים, זה היה אחד הקטעים. כן, בסוף עשו את המעריש האמיתי רוקד בברסלב. ואז הוא שר להם חתיכת איציק דנה. רגע, רגע, אני אמצא את זה. היו! מזל טוב, הוא בן 80, זאב רווח! נכון, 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 נכון. היום ירון לונדון, אגב. וואו, באמת? כן, בימים האלה. הנה, עכשיו ההמנון. הנה. טוב, נשמע את הגרסה של שרה בדני.
תודה לך, דודי פטימר, שבת שלום ומאי ברכת. רק תן לי לציין שהישראלית הראשונה ששרתה הייתה לילית נגר עם נעים רג'ואן מתחילת שנות ה-60. וגם את זה שמעתי כבר. קובי, שבת שלום, שתהיה לך ולמעלה. וברכת, תודה לך. dana ichik dana ramberut vegil vehana ichik dana yossi tal'eran vedana ichik dana hayladim shel ashkuna sharim oto be mangina ichik dana ze mishak al izbato she'otak bo kol arhov ichik dana ichik dana ichik dana Yeah.